טבע והגנים. עזרנו חדשות הבוקר, צופי התוכנית הקבועים שלנו, בוודאי מכירים כבר את הילד המופלא הזה שיושב לצידי, עדי גולדשמיט שמו. הוא חולה במחלת הדושן, מחלת ניוון שרירים. אם אתם זוכרים, ליווינו אותו כאן, אותו ואת אימא שלו, במאבק לקבלת מימון לתרופה היקרה שמצילה את החיים שלו. לאורך הדרך נחשפנו לחוש ההומור המבריק של עדי, וכנראה שהשמועה התפשטה, כי עכשיו הוא עומד במרכזו של סרטון למען תנועת כנפיים של קרמבו, שבה הוא פעיל יחד עם אייל קיציס וגיא גיאור שנמצא איתנו כאן באולפן. היי גיא, מה שלומך? בוקר טוב. ומזל טוב, יש לך יום הולדת היום גם. טוב. יש לך יום הולדת? כן, כן. וככה אתה לא מספר? ראית. מה? לא? אפשר לגלות מה קרה? בוודאי, בטח. 39. 39, זה סתם גיל, זה בדרך 40. סתם גיל, חוקר, אל תזלזל ב-39. זה מדבר איתך גם על זה, אבל קודם כל בוא ניתן את הבמה לכוכב האמיתי, לעדי גולדשמיט. הנה. יש 3,000 ילדים ברשימות המתנה. כנסו לאתר של כנפיים של קרמבו. תחצו על תרומה, אפילו רק של 10 שקלים. זה יעשה המון הבדל. סליחה, למה מחכים? פותחים פה משהו? זה תלוי. אתה יודע לעשות קריינות מרגשת? כ-3,000 ילדים. לא, יותר רגיש, יותר רגיש. אוקיי. כ-3,000 ילדים עם צרכים מיוחדים מחכים שיפתח סניף כנפיים של קרמבו, קרוב לביתם. מרגש. יאללה, טוב. היינו צריכים לקחת את זה. חופשי. גדול. איזה מלך. מקסים. איך היה לצלם? זה היה ממש כיף, אבל היה חם. כמה טייקים? הרבה. הרבה? בגלל קיציס סבל. בגלל קיציס, לא בגללך. כל הזמן דפק את האופניים. סתם, סתם. איך היה לעבוד עם קיציס? וואי, זה ממש כיף. הוא ממש נחמד ומצחיק. ומאוד נהננו שם בתלמוד. עשה לך חשק? להיכנס לתחום אולי? כן. הוא לא ראה אותו. לא ראיתי אותו, אני הסתכלתי ישר עליו. דרכו. תגיד, עדי, איך אתה, מה שלומך, איך אתה מרגיש מאז הפעם האחרונה שנפגשנו? בסדר. תספר, מה? התחלת לקבל את התרופה? מזמן. אוקיי. האמת שכן, אני לוקח אותה כבר מלא זמן, אבל באנו לדבר על כנפיים של קרמבו. נכון, לא, אבל אני רוצה קודם כל להתעניין בשלומך, ולדעת איך זה משפיע ואיך אתה... בינתיים אני באותו מצב. זה אמור לעצור ולהעט. החופש הגדול עומד להיגמר. כן. טוב, זה כל הילדים מתבאסים מזה. ודאי, זה לא הספיק לך חופש? כמה חופש אתה רוצה? וואלה, צודק. יפה. גיא, ספר לי על החיבור שלך. את כנפיים של קרמבו פגשתי כבר קצת יותר מלפני 10 שנים. הזמינו אותי לאחד האירועים שלהם, ומאז בכל שנה באירוע שלהם, בכל מיני אירועים לגיוס תרומות, אז יש לי את הזכות ככה לקחת חלק. האמת ש... פשוט צריך להסתכל, לראות מה קורה שם, ואי אפשר שלא להתאהב. כנפיים של קרמבו זו תנועת נוער, והיא בעצם משלבת פעילויות של אנשים עם צרכים מיוחדים, לכאלה שאין להם צרכים מיוחדים, לגמרי בגובה העיניים, כשווים כולם. זה נותן את הדבר הכי חשוב שיש פה לכולנו סביב השולחן, ולילדים האלה לא תמיד יש את היכולת שיהיה, וזה פשוט הזכות שיהיה לך חבר לכל דבר שאתה צריך. אז פעם בשבוע מגיעה הסעה, אוספת אותה מהבית, עם כל הצרכים שיש לדבר הזה, לוקחת אותם לאחת מ-70 המתקנים שיש ברחבי הארץ, והלוואי ויהיה בכל עיר ולא רק 70, ונותנת גם להורים איזשהו שקט רגע בטיפול המאוד מאוד טוב. שמה עושים שם בעצם? דברים הכי חברתיים וכלליים ולא פורמליים שקורים בין חברים שנפגשים, ממש כמו כל תנועת נוער. אני יכול להגיד לך שאתה מגיע לאירועים שהם עושים אחת השנה, וזה אירועים ש... כל התעשייה מתנדבת והופעות מטורפות והכל כמובן את מן תרומות, כי יש פה אתגר גיוס אדיר בכל שנה שהתנועה הזאת צריכה להתמודד איתה. אז זה מגיש לך יותר שהגעת ליציע אוהדים במשחק כדורגל אנגלי. כאילו זה בערך מה שקורה שם. השירים, האחווה, הטירוף שיש לכל החניכים, בין אם זה כאלה עם צרכים מיוחדים ובין אם כאלה זה לא, זה בכלל לא משנה. והדבר הזה הוא כל כך מיוחד, כל כך ייחודי לנו, ישראלים שהמציאו את הדבר הזה. אני חושב שלפני שנה הוא בחר בכנפיים של קרמבו להיות גוף נכון. שמייעץ ממש לכל נושא של נגישות והכלה. הם מגיעים לאירועים, הם מיועצים וזהו. ועכשיו יש עניין. יש 3,000 ילדים עם צרכים מיוחדים שנמצאים ברשימות המתנה. 3,000 משפחות, הורים, שרוצים שלעת שלהם תהיה גם הזדמנות לחבר ולפעם בשבוע לנקות את הראש מ...
אינסוף טיפולים ושגרה מאוד מאוד תובנית ושונה ממה שאנחנו מכירים. כוונה ל-3,000 ילדים שרוצים להצטרף לכנפיים של... בדיוק, 3,000 ילדים ברשומות המתנה שרוצים מאוד להצטרף, וכולנו יכולים לעשות ככה הבדל. פשוט בלתרום אפילו רק 10 שקלים, להיכנס לאתר או אפליקציית פייפוקס ולתרום 10 שקלים או מה שרוצים, כי זה מיד פשוט משנה להם את החיים. עדי, ספר לי קצת על הפעילות. מה אתה מקבל שם? בעצם זה כל יום שני שמגיע הרעסה, ואז כאילו לוקחים את כל הילדים, ואז אנחנו הולכים למקום כלשהו ועושים פעילויות וצורכים את המורלים ומש כיף חיים. טוב, מה עם קריירת הסטנדאפ? תגיד, איך זה מתקדם? בינתיים זה מתקדם סבבה. אני מקווה שיהיה לי עוד דברים גדולים יותר. אז בוא נראה איך את אחד הדברים היותר גדולים שעשית, וזה הקטע שלך עם תום יער. מה, איזה ישן. מצטער, אני מראה את זה. אימא, נעמוד בקצב. בסדר. תודה, תודה. אתם תראה איפה שאתה לא להופיע אחריי. אוי, אתה גם עושה סטנדאפ? איזה חמוד אתה. שיהיה לך מה זה בהצלחה. תודה, יואו, גם חמוד וגם מנומס וגם הולך. תודה. חמוד. לא הבנת. כוונתי, שיהיה לך בהצלחה להופיע אחריי. אני גם ילד, גם חמוד וגם... מיוחד. תקשיב, נראה לי קצת עלה לך. אתה קצת לא יודע נראה לי מי אתה מדבר פה. אני הסטנדאפיסטית הכי פורצת דרך בארץ, אוקיי? כולם עליי עכשיו. אתה יודע איזה באז יש? ספרי בבקשה לגברת יער, המבטיחה והצעירה, מה קורה למי שמופיע אחריי. יאללה, אני ממהר. אבל שומעת, את ממש חמודה. איזה פרצוף חמוד יש לך. בהצלחה. גדול, לא רבים האנשים שצריכו ככה להשביט אותה. כן, אבל זה היה משחק, זה לא... זה לא היה באמת? לא, באמת זה דווקא... למרות שנראה לי שגם במציאות אתה. סבבה. נראה לי במציאות אתה גם משביט אותה. גם את הסושי הזה שבהתחלה היא אכלה ואמרה שזה לא טעים במציאות, טרפנו את הסושי. טוב, איך אתה נהנה בחופש? איך אתה מבלה? בינתיים הייתי שבוע שעבר במחנה קיץ ו... עוד מעט אני הולך למחנה קאצ'י כנפיים של קרמבו, ואני ממש מחכה לזה. יפה. טוב, שיהיה המון המון בהצלחה. שיהיה המון בהצלחה ותרגיש טוב, תהיה בריא. גיא, שיהיה מזל טוב. תודה רבה. מה מתוכנן לך לגעות היום הולדת? וואלה, מפה... אתה בדכדוך לקראת ה-40 או שאתה בסדר? אני, אתה יודע, אני רשמתי... יש לי עוד שנה. חבר'ה, סליחה, ממרומי 44 שנותיי, תאמין לי, מה זה קשקוש ה-40 הזה? אני מתחיל... כאילו, מלחיצים אותך לפני, אומרים לך שיהיה... זה שטויות. זה במקסימום נותן לך תירוץ לעשות הרבה דברים. שלא עשית עד עכשיו, נרשמתי לקבוצת מרוצים, אני מתחרה. אוקיי. אתה יודע, זה... קנית אופנוע הרלי כבר? קניתי אופנוע אחר, לא הרלי. זהו, 40 זה... אז אני כאילו עכשיו כל דבר, אתה אומר, זה, אתה עושה את זה, טוב, נו, אתה בלקף משבר, אתה עושה את זה. זה כבר, אתה יודע, זה כבר סימן. זה הביא. יפה, טוב, שיהיה המון המון מזל, טוב, כשבאת. תודה. ועכשיו תכירו את תום ומאיה גורמן.